את הכל. זאת אומרת, התועלת שלה יותר גדולה מהעלות. עכשיו, אחרי שהיא מגלה שזה לא זה, אז היא אומרת, תראה, במבט לאחור מתברר שהעלות הייתה יותר גדולה מהתועלת. אבל לפני שהיא מצטה את הקשר, לפני שהקשר התפרק, ברור. נגיד שיש לי 100 שקל ואני יכולה לעלות עכשיו על, לא יודעת, גלגל ענק וזה עושה לי ריגושים. ואחר כך יש לי עוד פעם 100 שקל ועוד. אז אני בוחרת לעצמי מתי לשלם את 100 שקל לעלות על גלגל ענק. בקטע של גבר ואישה, גבר כזה שהוא נגיד בלתי עסקה או משהו כזה, אני לא יכולה לשלם. מתי שיוצא שאני אהיה ביחד או מתי שהוא רוצה או הוא לא משנה מי רוצה, כן? אנחנו ביחד, זה משהו של, זה לא משהו כמו שאתה אומר ש... ריגושים, כל הזמן יש לנו ריגושים. את זוכרת מה שאלת בהתחלה. את אמרת, איך יכול להיות שבשביל הריגוש שהיה שם, הסכמתי להיכנס למערכת שאני יודעת... זה מה שאני אומרת, שאני משלמת בקטע הרגשי שלי, לא משלמת לדבקת. זה לא משהו שאני יכולה לקנות. נכון, ברגשות את משלמת. נכון. ולמה? תמורת האופציה שאולי זה כן הצליח. אם היו מראים לך את הסרט, נגיד שעכשיו את מכירה מישהו, אם אומרים לך מראש את הסרט, איך אתם נפרדים בעוד שנה, היית אומרת, אם אני בכל מקרה, אם אומרים לך, הנה, את רואה, הנה זה הסרט, אני אראה לך את הסרט, הנה נפרדתם. את אומרת, בוא נחסוך את זה בשביל מה. אבל את אומרת, אולי זה יצליח. אולי זה יצליח. אולי זה יהיה יותר טוב. אולי, אולי, למרות שנכשלתי עד היום, אולי דווקא זה יצליח. למה שאני רוצה להגיד לך, למשל, נגיד, כן, שהסופרלנד זה דבר שאני מאוד מאוד אוהבת, ואני עושה את זה. ואותו גבר גם, יש... משהו ספציפי, אוקיי? שזה כמו הסופרלנד, אוקיי? זה לא כמו הסופרלנד, זה הרבה יותר מהסופרלנד. אתה יודעת למה? כי הסופרלנד לא נותן לך משמעות לחיים. הגבר מספק לך משמעות לחיים, זה הרבה מעבר לסופרלנד. זה משהו זמנית. זמנית, אבל בן אדם שלא יודע למה הוא חי בבוקר, ונמאס לו מחיי השגרה, ונמאס לו מהעבודה האפורה, ונמאס לו ונמאס לו ונמאס לו. אז הוא אומר, עכשיו מצאתי פה דבר שאולי ישנה לי את כל איכות חיי. לא מדברת על זוגיות ועל איזה... לא, על קשר אפילו. כן, על קשר, על קשר, על קשר, נכון? לא אמרתי לזוגיות. זאת אומרת, אולי הקשר שלי איתו יוציא אותי מהבוץ. אולי הקשר שלי איתו יפתח לי אפיקים, אולי פתאום... אז זה פה הנקודה של בעיה. אם אדם כאילו ש... כמו שאתה אומר, אין לו חיים, שנקרא, פתאום הוא חושב שמישהו אחר ייתן לו חיים. שמשהו אחר. משהו אחר ייתן לו חיים. אז הוא רוטף לך חפה, אז כל פעם הוא מגלה לך. בבעיה, אין לו כאילו יותר מדי מוקדי כוח או יותר נכון, מדי עובדים נכון. שיכולים כאילו לאזן אותו נכון. שאם זה לא מסתדר, אז זה מסתדר אבל אין מוקדי כוח זה כמו שמישהו הולך, סליחה זה כמו שמישהו הולך כאילו על עסקה אחת הנה, עכשיו היא נכנסה, עכשיו אתה מדבר איתה נו, תמשיך אני אומר, זה כמו שמישהו הולך כאילו על עסקה אין לך אלטרנטיבות אז כל כולך, מתי, אולי, הוא תמיד קשר מתי אבל אם יש לך כמה עסקאות, או כמה עבודות, או כמה אנשים שאתה הולך איתם, סתם, עד שאתה בוחר את המישהי שלך, עד שקורה. אז אם זאת לא עונה, אתה לא יכול להתרגש. זה לא רק בגלל זה, לא, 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 אבל אתה לא יכול במקביל לפתח כמה קשרים. לא, אני אומר לך, עד שיש לך... אם יש לך בחיים האישיים שלך משהו שמספק אותך, אז אתה פחות אובססיבי למלכודות. זה הרעיון, יש לך מספיק כסף. אבל זה לא... לא מסתדר. רגע, תן לי להמשיך איתך. גם אם החיים שלך מאוד לא שגרתיים, או שאתה... יש לך סיפוקים מדברים אחרים, או חיי החברה שלך גדולים, או שאתה כל הזמן עושה דברים אחרים, אין קשר לאמוציות בין... אני מסכים איתך. לדברי זה. הסיפוקים האחרים... אני מסכים, את לא תאמין, אני מסכים. וזה בדיוק הסיבה, שעושים את זה עוד פעם. נכון, הם לא קשורים. זה לא דומה בכלל, זה תחום אחר. נכון, ההתרגשויות, הרגשים אחרים, לא דומה אחד למאה הרגשים בגבר אישה. אני מסכים איתך. זה לא קשור לסיפוקים אחרים. את לא תאמיני, את לא תאמיני, אני מסכים איתך. אני אסביר את זה יותר טוב אפילו. תראי, אנחנו מסכימים שבן אדם שבע, לא הולך לאכול, אלא אם כן זה משהו כל כך טעים, שהוא אומר, תן לי רגע ללכת להקיף, אני אוכל עוד פעם, בסדר? עכשיו, זאת אומרת, בן אדם שבע לא הולך לאכול. עכשיו, אם בן אדם הולך לאכול, כנראה שהוא לא שבע, לא יכול להיות שהוא גם שבע גם הולך לאכול. זאת אומרת, שהגבר מספק משהו שהנשמה של האישה רעבה אליו. כי אם היא לא הייתה רעבה לדבר הזה, היא לא הייתה הולכת אחרי הגבר. זאת אומרת, עכשיו, בן אדם הולך לעבוד, כדי להשיג כסף. זאת אומרת, הוא מוכן להתאמץ כל החודש בשביל המשכורת. עכשיו, למה? כי אין לו איפה להשיג את זה. יכול להיות שאשתו נחמדה וזה וזה. הוא אומר, אבל כסף היא לא נותנת לי, בשביל הכסף צריך לעבוד. את אומרת, מה את אומרת? את אומרת, נכון שהחיים שלי מעניינים, נכון שזה מעניין, אני אפילו אוהבת את העבודה שלי וזה וזה וזה, אבל הוא נותן לי משהו שאני לא מוצאת אותו בשאר החיים. לא שהחיים שלי משעממים, מעניינים.
יש לי חוגים וחברות וזה וזה וזה, אבל הוא נותן לי פה משהו שהוא משהו אחר, הוא בכלל בסקאלה אחרת, זה בכלל לא באותו קנה מידה, ואת אומרת בשביל הדבר הזה, אני מוכנה אפילו להפסיד את הכל בשביל האופציה שאולי זה יצליח. בעיקרון, אני מקצין, בסדר? כי יש אנשים שהוא מוכן להפסיד הכל בשביל האופציה שאולי זה יצליח. אנחנו מסכימים? כן, ו... עכשיו, מה הפתרון? מה הפתרון? מה כתעשה מיות? אני לא יודע. בסדר, תלמד, הנה הגיע הזמן. יש פה כמה אנשי מחשבים ולמדו אותך איך מחבים פלאפון. כיבוי, דאטה נעל. כן. עכשיו, אתה מבין מה אני מסביר לך? זה בדיוק אותו דבר. יש איזה, אתה אומר, נכון שאני מצליח זה וזה וזה, אבל יש שם, בבחורה ההיא, איזה משהו בנושא הזה שהוא נותן לי ריגוש כל כך גדול שאין לי אותו בשאר התחומים. בדיוק מה שאני אומר. מה שאני אומרת שההקרבה הזאת של הרגש הזה, זה הקרבה של מזוכיזם שהוא... למען משהו. גם במזוכיזם אתה נהנה. אבל הוא בלתי הגיוני בעיניי. תראי, בן אדם מזוכיסט, אם אתה במשך היום תבוא ותצוות אותו, הוא יגיד לך, מה אתה צוות אותי? תגיד לו, מה אכפת לך? אמרת לי לצוות אותך. לא, לא, היא תצוות אותי, אל תצוות אותי, נכון? זאת אומרת, גם במזוכיזם יש היגיון. זה לא אכפת לי שלי ייפגע. מה ההיגיון של מזוכיזם? יכול להיות שאין היגיון. אבל אני מסביר לך שיש עובדה, שגם בן אדם שאומר, תרביצו לי, אם ברחוב מישהו ירביץ לו, הוא יתגונן. אבל מה אכפת לך שמרביצים לך? לא, כי שם יש לי חוויה מאוד ספציפית. חוויה מאוד ספציפית. פה אתה סתם תוקף אותי. לא יודע מה החוויה שלו, אבל יש לו איזה חוויה, זה לא סתם. מבינה? אבל איך בן אדם יכול להיות מזוכיזם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? אני אענה לך. אני אענה לך מה את בעצם אומרת. איך בן אדם מוכן להקריב קורבן רגשי ולהיפגע ולחוות התעללות רגשית ולחשוב עוד צער רגשי וכאב לב ושבר ודיכאון וחרדה ונטישה וזה וזה למען משהו, שיג'וק שהוא מראש ידע שזה לא יצליח. תשובה, נכון? לא, לא רק שזה לא יצליח, זה... הוא ידע שזה גם יגרום לו נזק. זה האדם לא... הוא ידע שזה לא זה בכלל. האדם מראש ידע שזה לא יצליח. זה מה שאני אומר. זה לא חכמים בדיעבד. לא, לא, רגע, מה רציתי להגיד? אם הבן אדם היה בטוח 100% שזה לא יעבוד, חבל. אבל לפעמים אתה רוצה משהו, והוא כל כך חשוב לך, שאתה מוכן למענו לסכן הכל. את הרגשות שלך, ואת החיים שלך, ואת הבריאות שלך, ואת הפרנסה שלך, הכל אתה מוכן לסכן. זאת אומרת, מה אנחנו למדים מכך? שבזוגיות יש משהו כל כך מעניין, שאין אותו בשום תחום אחר בחיים. כאילו גם אם אתה איש מצליח בעסקים, בעבודה, וחיים מעניינים, וכושר, ומה שאת רוצה, ובתחום של הזוגיות יש משהו שהוא כל כך מושרש בבן אדם, שהוא כל כך רוצה את זה, לא יודע, זה נושא אחר. סתם, בוא נדבר אחר כך, מפתחים את זה. יש משהו בזוגיות, בנושא של מערכת יחסים זוגית, שהוא כל כך חשוב... תרשמי אהבה. תראי, למרות... אל תרשמי אהבה. למרות, תקשיבי, למרות שיש הפוך. יש אנשים שבשביל הכסף, מוותרים על הזוגיות, מוותרים על המשפחה, מוותרים על הילדים, עוזב את אשתו, עוזב את כולם, בשביל האופציה שאולי הוא ירוויח כסף. יש אנשים שהוא אומר, יותר חשוב לי הכסף, אבל יש אנשים שהוא אומר, אני הפסדתי את כל הכסף בשבילה, בשביל... אומרת, הוא קודם כל האהבה, מבינה? מה זה אומר לנו בעצם? שבזוגיות יש סם ממכר כל כך טוב, זה כמו לצרוך סמים בתכלס. אתה יודע שעוד רבע שעה זה יתפוגג, ואתה יודע שזה עולה המון כסף, ואתה יודע שאתה תהפוך להיות מכור, ואתה יודע שאתה תרגיש אחרי שההשפעה את הסם תפוג, ואתה יודע שאתה צריך לקנות את זה עוד פעם, ושלא לך כסף, ושעה זה תסתבך. אבל זה כל כך טוב שאתה מוכן להסתכל למען זה. אלא אם כן, מספקים לך תחליף רגשי. שמה זה אומר בעצם? אנחנו מסכימים עד כאן? Mm-hmm. לאיפה זה מוביל? זה מוביל לזה שבן אדם צריך לגלות למה אני כל כך נמשכת לגברים האלה. למה? מה הדבר שהם נותנים לי שאני לא מצליחה למצוא בשום מקום אחר? מה הדבר? עכשיו, מה זה? עכשיו צריך למצוא את הדבר הזה, ואחרי שמצאנו אותו יש שתי אפשרויות. יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת שאת אומרת, אני מוותרת להשיג, אני לא רוצה יותר את הדבר הזה, ואז במילה את לא נמשכת יותר לבן אדם, הבחורה לא נמשכת יותר לגברים, כי אם אני יותר לא רוצה, כאילו אם את מזהה את הדבר שבגללו את הולכת לשם, עכשיו את יכולה להגיד, אוקיי, אז אני מוותרת על זה, באופן מודע, אני מודעת למה אני הולכת, כאילו אני מבינה, אני מוכנה לסכן זה למען תחושה X, ואני עכשיו מוכנה לוותר על זה, ואז... את לא נבאת באופן מודעת יותר לא הולכת לשם. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שאת אומרת, אני נמשכת לגברים האלה בפעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, אני נופלת בגלל שאני רוצה דבר X.
עכשיו אני אנסה להשיג את ה-X הזה בדרכים אלטרנטיביות, ואם אני לא אמצא דרכים אלטרנטיביות להשיג אותו, ואני לא אבטר עליו, אז אני אמשיך, אני אעשה את זה עוד פעם. כי אין לזה פתרון. הרי אם אתה ממש רעב, אתה אוכל אוכל מקולקל, תכלס, נכון? עכשיו, זו שתגיד, אני מוכן לצום, או שתמצא אוכל טרי. אבל אם אתה לא מוכן לצום, ואין לך אוכל טרי, אז אתה אוכל אוכל מקולקל. ככה זה עובד. אבל אם אתה לא יכול למצוא אוכל טרי. אז אתה מת ברעב, אבל סובל. לא, הכוונה, יש כפיים, נמשיל את זה למה שאתה אומר. יש לך שאלה? יש לך שאלה? לא, זה... יש לך זה? עוד מעט, כאן אני מדבר איתה. אתה יודע למה, נכון? למה? כי זה מפריע פריטי. מה? לא, אבל מה אכפני, שאנשים חדשים, את כל תשומת הלב. זה הנועל. כן, הוא כל כך הרבה כבר דיברתי איתו, הוא כאילו, הוא רוצה עוד תשומת לב. עכשיו אנחנו... כן. לא, יש לו מה להגיד. בסדר, בסדר. אוקיי. כן, אז מה הבנת אותי? מה הבנתי? הבנתי שאנחנו מחפשים ריגושים. מאוד ספציפיים. כן, מאוד ספציפיים, שאנחנו לוקחים סיכונים בשביל ההנאות שאנחנו... שנחשבות בעינינו לדברים... מקיימים את ההנאות האלה. ושזה כמו הימורים, למרות שאתה נופל, אתה רוצה להשיג את המטרה. או כמו התמכרות לסם, או לכל דבר. עכשיו, מה האלטרנטיבות? אחד, להמשיך לעשות את זה ולהתלונן. זה גם אופציה. אחד, להמשיך לעשות את זה ולא להתלונן. זה גם אופציה. ויש עוד אלטרנטיבות. או לא, אבל קודם כל צריך לזהות. קודם כל צריך לזהות. אני נמשכת לדברים האלה והאלה כי... בדיוק הסיבה. ואז לקחת צעד אחד אחורה, להגיד אני מוותרת על זה. זה אופציה א'. נגיד לדוגמה, בן אדם אוכל, נגיד בן אדם עולה במשקל. למה הוא עולה במשקל? כי הוא אוכל אוכל משמין וזה מרגש אותו ועושה לו זה. עכשיו יש לך שתי אפשרות. או לוותר על מתוקים, או למצוא תחליף למתוקים במה שהוא לא משמין. אז אני ישבתי וסבורתי עם איזה חברה מאוד טובה שלי על הנושא הזה. אוקיי. הנושא הזה. רגע, זה הגיוני לך בעיקרון מה שאני אומר? זה ההיגיון. ואם לא, ואם אתה לא תהיה מוכן לוותר על מתוקים, ולא תמצא אלטרנטיבה, אז אתה תמשיך. היא אמרה שזה כמו איזושהי סוכריה טובה, שצריכים לקחת את זה בתור... אם רוצים לקחת את זה, אולי זה לא טוב, כן? לקחת את זה בכלל. אוקיי. לוותר על זה, כמו שאתה אומר. אבל אם כן לוקחים את זה, אז לוקחים את זה, למשל, נגיד, פעם בשלושה חודשים, יש לך איזו סוכריה טובה שמגיעה מבלגיה. מה את בעצם אומרת? מה את בעצם אומרת? תאכל פעם בשלושה חודשים. את בעצם אומרת לו. מה את בעצם אומרת? בן אדם אומר לך, תראה, אני מכור ל... לא לקחת את זה בתור סמים או בתור הימורים. את אומרת משהו אחר. את אומרת, תישאר מכור, אבל תעשה את זה מאוזן. כן. מה את אומרת? נגיד, בן אדם עולה במשקל. בן אדם עולה במשקל. את אומרת לו, תקשיב, אתה מאוד רוצה מתוקים? אומר לך, כן. עכשיו, זה גורם לך לעלות במשקל, נכון? אז יש לנו שני פתרונות. אחד, תפסיק לאכול מתוקים, שתיים, תמצא מתוקים מהטבע, בסדר? ואז את אומרת, יש עוד פתרון שלישי. תאכל מתוקים, אבל רק פעם בחודש. נכון? אבל אנחנו יודעים שיש כאלה שזה מצליח להם, ויש כאלה, לא, אם אני אוכל מתוקים, אז אני כל הזמן רוצה לאכול מתוקים. מה, למה, למה אני צריך לחכה למחר? אני רוצה עכשיו. והנה, זה עובד, אבל לא באמת עובד. כי אם אתה מכור למשהו, בשורה...